המשנה. מצוי, כן, כן. סמך א' עמוד א' במשנה. אלו תאונות תנופה ואין תאונות הגשה. זה המשך סמך א' עמוד א' מתניתים. סמך א' עמוד א' במשנה. אלו תאונות תנופה ואין תאונות הגשה. זה המשך למה שלמדנו אתמול. אתמול למדנו דברים שצריך לקיים בהם מצוות הגשה. אמרנו הגשה זה הכוונה לקחת את המנחה, להקריב אותה לכיוון המזבח. זאת אומרת שהיגע בקרן דרומית מערבית של המזבח. המשנה כאן אומרת לנו שיש דברים שצריך לעשות בהם תנופה ולא צריך לעשות הגשה. מה הם? אומרת המשנה, לא כשמן של מצורה ואשמו. לא כשמן של מצורה. כל מצורה יש לו תהליך שלם עד שהוא נרפא מהצרעת שלו. צריך להביא כמה קורבנות. בין הקורבנות שהוא מביא, מביא כבש לאשם. עוד דבר הוא מביא לוג שמן. לוג שמן זה הכוונה לוג של שמן זית. הכהן לוקח מהדם של האשם, של הקורבן שהוא הביא, של הכבש, ולוקח גם מהשמן, ושם את זה על תנוך אוזן הימנית של המתאר, ועל בוען ידו ורגלו הימנית. על תנוך ידו, על תנוך אוזנו ועל בוען, ועל בוען ידו ורגלו הימנית. לפני שהכהן שוחט את הכבש, אז הוא צריך לעשות תנופה, לקחת את הכבש שהביא אותו המצורע, להניף את זה ביחד, ביחד עם השמן. כתוב בתורה פסוק, והקריב אותו לאשם, ואת לוג השמן, והניף אותם תנופה לפני השם. זאת אומרת, כאשר המצורע מביא את הכבש לאשם כדי להתכפר, והוא מביא עם זה ביחד לוג שמן, הכהן לוקח ממנו גם את הכבש, וגם את הלוק שמן, ומניף. מניף כל תנופה, זה מעלה ומוריד, מוליך ומביא. כנגד ארבע אורחות השמיים, כמו מלולב. אז לפני שהוא שוחט את הכבש, הוא צריך לעשות את התנופה ביחד עם השמן. אחרי ששחט את הכבש, לוקח מהדם ומהשמן, ושם על התנוך אוזן הימנית של המצורע, ועל הבוען ידו, בוין ידו ובוין רגלו של המצורע, הוא שם שם שמן ודם. אומרת המשנה, זה הדבר הראשון שיש לו דין של תנופה. דבר שני, ביקורים. כל אדם מישראל שמביא ביקורים לבית המקדש, שזה הפירות הראשונים משבעת המינים שגדלו אצלו, כדברי רבי אליעזר בן יעקב, מביא את זה, והכהן מניף את זה. מניף, אמרנו, תנופה זה מוליך ומביא, מעלה ומוריד. אומרת המשנה, ואמורי שלמי יחיד וחזה ושוק שלהם. זאת אומרת, אמורים, אנחנו תמיד יודעים שזה החלקים הפנימיים של הקורבן, שאת זה מקריבים על גבי המזבח. זאת אומרת, מקריבים את האמורים, והבשר נאכל לבעלים או לקונים. החלקים של האמורים כוללים את כל החלב שנמצא בתוך הבהמה, את היותר, את הכבד, אם יש זה עלייה, תלוי אם זה כבש, תלוי אם זה בעל חיים אחר, ושוק הימין. כל זה דברים שנותנים אותם לכהן. הכהן לוקח את האמורים והחזה ושוק, ומניף אותם. כתוב בתורה, שוק התרומה וחזה התנופה יביאו להניף תנופה לפני השם. זאת אומרת, לפני שהוא אוכל את החזה ושוק, לפני זה הוא צריך לעשות תנופה. אז זה הכוונה במשנה, דברים שטעונים תנופה, אמורי שלמי יחיד וחזה ושוק שלהם. אחד אנשים ואחד נשים בישראל ולא באחרים. שתי הלחם, שני כבשי עצרת. שתי הלחם, זה מה שמביאים בחג השבועות. צריכים להביא שתי לחמים שהיו אופים אותם מחיטה. שתי לחמים, ומביאים גם כן כבשים, והכהן צריך לקחת את הכבשים עם הלחמים ולעשות להם תנופה. כיצד הוא עושה? נותן את שתי הלחם על גבי שני הכבשים, שם את שני הכיכרות לחם על שני הכבשים, מניח שתי ידיו למטה, שם את שתי הידיים, מחזיק את שני הכבשים בבת אחת, מחזיק את שני הכבשים בבת אחת, תופס אותם, מוליך ומביא, מעלה ומוריד, שנאמר אשר הוא נף ואשר הוא רם. תנופה הייתה במזרח, המזרח הכוונה. הרבה, בטח, לא פשוט. כן, כן. שתי כבשים זה, לא?
אחד אהרון הכהן. אפילו 50 קילו. אתה רואה שהכהן 22 אלף לוויים, לא הרים אותם ביום אחד. תוך כמה שעות הצליח להרים 22 אלף לוויים. זה הרבה סייעתא דשמיא. כן. פעם אחת. בסדר. זה לא פעם אחת. פעם בשנה, זה בחג השבועות. מה שאנחנו מדברים עכשיו זה חג השבועות. אה, זה פעם בשנה היה, תוך כמה שעות, 3-4 שעות. כן. זה פעם אחת בכל החיים. כן, נכון, כן. אבל לא, אתה אומר כל פעם. כל שנה, כל שנה, כל חג השבועות, כן. זאת אומרת, הסלע היה פעם אחת, עשו נס וזה, אבל פה מה? מה הבעיה עם נס כזה עצום של 22 אלף אנשים, שכל אחד מהם שקל 200 קילו, 300 קילו, אנשים... יש נשים במקדש, אבל שצריך להגיד להם פרק הפוך, אבל אני אומר, פה, בזמן המקדש, כל שנה, אני צריך להגיד להם 50 קילו. כן, כן, נכון, נכון. כן. זה לא נכון, זה בדיוק ההוא. אז בכל פנים, אז זה היה מניח... מניח שתי ידיים מתחת לכבשים ומוליך ומביא, מעלה ומוריד, ואיפה היו עושים את זה? בצד המזרחי, בצד המזרחי למזבח. בצד המזרחי של המזבח. הגשה בצד המערבי. אמרנו קרן דרומית מערבית. תנופות קודמות להגשות. זאת אומרת, כאשר יש דין להגיש, אמרנו מה זה להגיש? להצמיד את זה לקרן דרומית מערבית של המזבח. התנופה הקודמת להגשה. מנחת העומר ומנחת קנאות, תאונות הגשה ותנופה. עומר זה בתזיין בניסן, ומנחת קנאות זה מנחה של כל אישה סוטה שמביאה, צריכה להביא מנחה, כדי לברר האם היא סוטתה תחת בעלה או לא, אז צריך גם כן לעשות הגשה, להגיש את המנחה על יד המזבח וגם להניף. לחם הפנים ומנחת נסכים, אין תאונות, לא הגשה ולא תנופה. לחם הפנים לא כתוב בתורה שצריך לעשות לו תנופה, כיוון שלא כתוב בתורה צריך לעשות תנופה, אז לא עושים לו לא הגשה ולא תנופה. לחם הפנים תשם את זה על השולחן בבית המקדש, והיו הכהנים אוכלים את זה משבת לשבת. רבי שמעון אומר, שלושה מינים תאונים, שלוש מצוות. שתיים בכל אחת ואחת, ושלישית אין בהם. פירוש הדבר, כל אחד מהשלושה קורבנות, שהגמרא תגיד לנו עוד מעט, שזה זבחי שלמי יחיד וזבחי שלמי ציבור והשם מצורע, כל אחד מהם, אומרת הגמרא, צריך לעשות במצוות הללו כמה וכמה דברים. ראשית כל, לעשות סמיכה. כמו בכל קורבן וקורבן שיחיד מביא, אז כתוב שצריך לסמוך את שתי ידיו על הקורבן. זה בבהמה שיחיד מביא. פה אומרת המשנה, יש דברים שצריך גם כן, אפילו שזה קורבן ציבור, גם כן לעשות לו סמיכה. מי עושה את זה? הכהן? זה בזבחי שלמי ציבור. זה הולך על הכבשים שהיו מביאים אותם בחג השבועות. אומרת המשנה, אותו דבר לעשות תנופה, תנופה של הבהמה ותנופה של האמורים. זבחי שלמי יחיד טעונים סמיכה חיים. זאת אומרת, אדם שמביא קורבן שלמים, צריך לסמוך את שתי ידיו על הבהמה בשעה שהבהמה חיה, ולהניף כשהבהמה שחוטה. זה בשלמים של יחיד. מה שאנחנו דיברנו קודם על כבשים של חג השבועות, זה מניף אותם כשהם חיים. כן, זה נקרא כבשים של שלמי ציבור. שם צריך להניף אותם ביותם חיים. פה, ביחיד שמביא קורבן, אז דבר ראשון הוא סומך שני ידיו על הבהמה, אחר כך מניף, שוחטים את הבהמה, ומניפים אותה ביותה שחוטה. ואין בהם תנופה חיים, לא מניפים אותה ביותה חיים. זבחי שלמי ציבור, זבחי שלמי ציבור זה אמרנו, זה הכבשים שהיו מביאים בחג השבועות, טעונים תנופה ביותם חיים, ואחר כך, אחרי שהוא עשה את התנופה, כמה אמרת זה? 80 קילו, 100 קילו? שעושה את התנופה כשהם חיים, אחר כך צריך עוד הפעם לעשות עוד תנופה. אחרי שהם מתים, מה אתה אומר? עוד 120 קילו של חיים. ששחוטים זה יותר משקל, יותר... החי נושא את עצמו כתוב. משקל של בן אדם חי ובן אדם שמת, זה שני עולם... מה? בטח, ודאי. חי נושא את עצמו. הגמרא אומרת. לא, הגמרא אומרת. כן, אבל הגמרא אומרת שחי נושא את עצמו. אדם שהוא חי, אז הוא מרים את עצמו. ככה זה קדוש ברוך הוא טבע בבריאה. אבל בן אדם שמת, אותו דבר לגבי בהמה, בעל חי להבדיל, בעל חי באותו חי, אתה יכול להרים אותו. יותר קל לך, ברגע שהוא שחוט, יש לו יותר משקל, כי הוא לא...
כל פנים, זה הדין לגבי זבחי שלמי ציבור. אשם מצורע טעון שמיכה ותנופה חי, ואין בו תנופה שחוט. זאת אומרת, מצורע שמביא כבש לאשם, גם כן צריך לסמוך את שתי ידיו על הבהמה ולהניף אותה, אבל פה התנופה נעשית רק בחיי הבהמה ולא במותה, לא לאחר שחיטתה. אומרת הגמרא, תנו רבנן, והקריב אותו לאשם ואת לוג השמן, והניף אותם תנופה לפני השם. מלמד שטעונים תנופה כאחד. מצורע שמביא קורבן אשם, מביא כבש לאשם, צריך מה לעשות? להניף אותו תנופה לפני השם, את הכבש ביחד עם השמן. מביא לוג שמן ומביא כבש, לקחת את שניהם, להניף אותם. בשעה שהכבש חי, כן? צריך להניף אותו ביחד עם לוג שמן. אומרת הגמרא, מניין שאם הניף, זה בעצמו וזה בעצמו יצא. מה קורה עם הכהן? בטעות, לא לקח גם את השמן ושם אותו על הכבש ביחד, אלא לקח את הכבש לחוד והשמן לחוד. הוא לא שהוא רצה לחסוך פה במשקל. השמן והכבש ביחד זה לא חוסך הרבה במשקל. אז כתוב אומרת הגמרא שגם בכזה מקרה הוא יצא ידי חובה. מאיפה יודעים? תלמוד אמר, והקריב אותו לאשם ואת לוג השמן והניף. אומרת מה והניף? הכוונה היא ללוג השמן. כיוון שכתוב אותו לחוד את לוג השמן והניף, משמע מזה שמספיק להניף אפילו את השמן לחוד. יכול, יניף ויחזיר ויניף. אז מה יוצא בעצם? שלכתחילה צריך להניף את שניהם יחד, ואם הוא לא יניף את שניהם יחד, כל אחד לחוד, זה בסדר גמור. אומרת הגמרא, אולי יהיה לנו הלכה כזו, שאחרי שהנפת את שניהם יחד, אולי גם צריך עכשיו לעשות כל אחד לבד. כתוב יניף. מה זה? אולי כל אחד בנפרד ככה. חוץ ממה שאתה עושה את שניהם יחד, תעשה גם כל אחד בנפרד. למה? איפה כתוב ששניהם יחד? זה הגמרא אומרת, כתוב והניף אותם. אם כתוב והניף אותם, משמע ששניהם ביחד צריכים תנופה. והניף אותם, שמע דני, כתוב והניף אותם, הכוונה לשניהם יחד, והניף אותם. זה מביא, הגמרא מבינה שהכוונה שכשהם ביחד, אתה צריך לעשות את התנופה. אומרת הגמרא, גם כשהוא עושה כל אחד לחוד, גם יצא ידי חובה. מאיפה יודעים שכתוב והניף. והניף זה הולך רק על הלוג שמן, סימן שגם הוא עושה את זה לחוד, זה בסדר. אומרת הגמרא, אז אם כתוב לך לחוד, אז אולי הכוונה גם לחוד וגם ביחד. אולי הכוונה שצריך לעשות את שניהם. אומרת הגמרא, תלמוד לומר תנופה. אומרת הגמרא, למה התורה צריכה לכתוב לי והניף אותם? תנופה. תכתוב, הניף אותה, מה מניפים? בטח שמניפים תנופה. המילה תנופה, הכוונה היא רק תנופה אחת ולא תנופות. רק את שניהם ביחד, אומרת הגמרא, ולא את שניהם ביחד ואחר כך כל אחד לחוד. כי אם אתה עושה את שניהם ביחד ואחר כך כל אחד לחוד, זה שלוש תנופות. אז לכן אומרת, המשנה מספיק רק פה. כן, לכאורה, נכון. אם יעשה יותר, זה כמו לגבי הזעת אדם, שהגמרא דנה בזה. כן, אחר כך מה כתוב בפסוק, והקריב אותו לאשם, כתוב לפני, והניף אותם תנופה לפני השם. אומרת, מה זה לפני השם? במזרח. במזרח הכוונה בצד המזרחי של המזבח. אם הוא רוצה לעשות את זה בצד מערב למזבח, שזה יותר קרוב, הצד המערבי היה יותר קרוב לך, זה גם טוב. באים ואומרים לך, זה לא רק שזה גם טוב, זה יותר טוב, אבל באים ואומרים לך שגם אם עשית את זה בצד המזרחי, זה בסדר גמור. שואלת הגמרא, והיה אמר לפני השם, יכול במערב, אולי הכוונה שצריך לעשות דווקא בצד מערבי ולא בצד המזרח. אמרי אנה מילה מנחה, דווקא קורבן מנחה, אומרת הגמרא, דאיקרי חטאת. קורבן מנחה נקרא בשם חטאת, כתוב קודש קדשים היא כחטאת. חטאת אומרת הגמרא תאונה יסוד. את החטאת אומרת הגמרא צריך לשפוך את השאריות של אדם, לשפוך את זה על יסוד המזבח, כמו שכתוב בתורה בחומש ויקרא, ואת כל אדם לשפוך אל יסוד המזבח. אז אומרת הגמרא, כמו שחטאת צריך לשפוך את אדם ליסוד של המזבח, אז גם מנחה, קורבן מנחה, יש עקש בין מנחה לחטאת, שגם זה צריך לשים את זה, את הדם שלו, במנחה, אומנם אין דם, בחטאת שיש דם, צריך ביסוד. אומרת הגמרא, איפה היסוד? היסוד זה נמצא בצד דרומי-מערבי. אומרת הגמרא, והצד דרומי-מזרחי לא היה לו יסוד. ממילא אומרת הגמרא, ודאי שצריך להגיש רק בצד... כן, שהיה לו את הוויכוח, נכון? אבל לך לפני השם קרינה בן. ביקורים. ביקורים גם למדנו במשנה שצריך לעשות להם תנופה. שהאדם מביא לכהן, מביא את הביקורים, צריך לעשות תנופה.
זה דעת רבי אליעזר בן יעקב. מהי רבי אליעזר בן יעקב? דתניא. כתוב ולקח הכהן, כתוב שהאדם מביא ביקורים, ולקח הכהן התנה מידיך. התנה זה הסל. אדם שמביא ביקורים, הכהן לוקח את הסל מידיו של הבעלים. לימד על הביקורים שטעונים תנופה. כתוב ולקח הכהן התנה מידיך, מכאן אנחנו למדים שצריך להניף. שואלת הגמרא, איפה אתה רואה את זה? כתוב ולקח, ולקח, אז הוא לקח, ואיפה כתוב שצריך להניף? אומרת הגמרא, רבי אליעזר בן יעקב, אומר, יש לו גזרה שווה. כתוב, כתוב ולקח הכהן, התנה מידיך. לגבי קורבן שלמים כתוב, ידיו תביאנה להניף. פה כתוב ידיו, ופה כתוב ידיו. פה כתוב ולקח הכהן אתן מידיך, מוזכר יד, ופה כתוב ידיך, כמו שלגבי שלמים אומרת הגמרא. הדין הוא שצריך לעשות תנופה, כך לגבי ביקורים גם כן צריך תנופה. מה כאן אומרת הגמרא כהן? כהן צריך להניף, אף להלן כהן, ומה להלן בעלים? אף כאן בעלים. זאת אומרת, לגבי ביקורים, הכהן צריך להניף. כתוב ולקח הכהן, התנה מידיך. אז אם הוא לוקח את התנה, סימן שהוא זה שעושה את התנופה. אומרת הגמרא, אז גם לגבי שלמים, צריך שהכהן יעשה את התנופה. לגבי שלמים, אבל כתוב, ידיו תביאנה להניף אותו. ידיו של הבעלים. אז פה, אתה רוצה ללמוד אחד מהשני, פה כתוב לך שהכהן מניף. לגבי ביקורים. ואילו לגבי שלמים כתוב, שהבעלים מניף. אז אתה רוצה ללמוד אחד מהשני, שצריך תנופה, אבל פה כתוב שזה הבעלים, פה כתוב שזה הכהן. ביקורים כתוב כהן. כן. ולגבי שלמים, כתוב שאת האמורים, החזה ושוק, זה הבעלים מניפים. אז איך זה מסתדר? אומרת הגמרא, כיצד כהן מניח ידו תחת ידי הבעלים, ומניף. הכהן, אומרת הגמרא, שם את הידיים שלו מתחת ליד של הבעלים, זאת אומרת, הבעלים מחזיקים, יפה מאוד, הבעלים מחזיקים את הסל, את הסל של הפירות, והכהן מניח את היד שלו מתחת ליד שלהם ומניף את זה. אז זה דעת רבי אליעזר בן יעקב. ולמה נמי כדברי רבי יהודה? למה כתוב שזה דעת רבי אליעזר בן יעקב? למה לא דעת רבי יהודה? דתניא, רבי יהודה אומר, כתוב והנחתו לפני השם אלוקיך. אדם שמביא ביקורים, כתוב הוא אומר, הגדתי היום להשם אלוקיך, כי באתי אל הארץ. אשר נשבע השם לאבותינו לתת לנו. ואחר כך כתוב, ולקח הכהן התנה מידיך, והניחו לפני מזבח השם אלוקיך. אחר כך כתוב שהוא אומר את כל הפרשה, ארמי עובד אבי, וירד מצרימה, ויענונו, ויתנו עלינו עבודה קשה. אחר כך הפסוק מסיים, ועתה הנה הבאתי את ראשית פרי האדמה, אשר נתת לי השם. כתוב, והנחתו לפני השם אלוקיך, והשתחווית לפני השם אלוקיך. בהתחלה כתוב, ולקח הכהן התנה מידיך, והניחו לפני מזבח השם אלוקיך. הכהן לוקח ומניח. אחר כך כתוב, והנחתו, אתה בעלים, צריך להניח את זה לפני השם לוקחה והשתחווית. אומר רבי יהודה, אתה יודע מה הכוונה והנחתו? והנחתו לא הכוונה להניח, והנחתו הכוונה להניף. אומרת הגמרא, להניח יש לו משמעות גם כן להוליך. למה? והנחתו מלשון שאתה מנחה אותו. זה הכוונה, והנחתו, שאתה מנחה אותו. מה זה מנחה אותו? מוליך אותו. מוליך אותו לארבע רוחות השמיים. זה הכוונה, תנופה. אתה אומר, זו תנופה, או אינו, אלא הנחה. אומרת הגמרא, אולי הכוונה, כתוב, והנחתו לפני השם אלוקיך. הכוונה, שתניח את זה על הרצפה, ליד המזבח. אומרת הגמרא, כשהוא אומר, והניחו, כתוב שהכהן לקח הכהן התנה מידיך, והניחו לפני מזבח השם אלוקיך. הרי הנחה אמור. משמע שכבר הכהן הניח את זה על הרצפה. אז אין צורך עוד הפעם לכתוב והנחתו, מאיפה אני אניח? אחרי שזה כבר מונח. אלא ודאי מה אני מקיים והנחתו, זו תנופה. זאת אומרת, אחרי שאתה הבאת את זה לכהן, והכהן הניח את זה על הרצפה, ליד המזבח, אתה קורא את כל הפרשה שאתה בא ומודה לקדוש ברוך הוא על הארץ שהקדוש ברוך הוא נתן לך, מיד אחר כך אתה לוקח את הסל הזה ביחד עם הכהן ועושה תנופה. אמר רבא, אז אם כך על כל פנים רואים שגם לפי דעת רבי יהודה יש דין של תנופה, גם לפי דעת רבי יהודה יש דין של תנופה בביקורים, לא דעת, זה לא רק רבי אליעזר בן יעקב. אמר רבא, למה כתוב רק את רבי אליעזר בן יעקב? הואיל ופתח בו הכתוב תחילה, כיוון שכתוב לפי רבי אליעזר בן יעקב, ולקח הכהן התנה מידיך,
שכבר שם אומר רבי אליעזר בן יעקב הכוונה שצריך להניף, הדרשה של רבי אליעזר בן יעקב היא לפני הדרשה שכתובה בתורה של רבי יהודה. רב נחמן בר יצחק אמר, הואיל ורב גוברי, אתה יודע למה כתבו את רבי אליעזר בן יעקב? כי רבי אליעזר בן יעקב, הגמרא אומרת שהוא יותר חזק מרבי יהודה. למה יותר חזק? משנת רבי יעקב, רבי אליעזר בן יעקב, קו ונקי. כל מקום שאמר רבי אליעזר בן יעקב הלכה, תמיד יפסק כמו. במלח כל השס, כל התלמוד בבלי, יש 102 פעמים שרבי אליעזר בן יעקב אמר הלכות. ותמיד בכל 102 הלכות שהוא אמר, הלכה כמו. זה קו מספרו 102. קו ונקי. כל 102 הכל נקי. לכן הוא זכר רבי אליעזר בן יעקב ולא רבי יהודה. למרות ששניהם סוברים את אותו דבר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. מה אתה אומר?